פטיש בערוץ 10, זה אומר ש-20% מהזמן אתה עוסק בעיתונות ו-80% מהזמן אתה משיב לשאלות בנושאי דת. כל הזמן, לשכת מודיעין, מכל הסוגים, מה היה בדיוק בין דוד לבת שבע, מה הטלפון של אורי אורבך, יש אחת עובדת איתי כבר 8 שנים, כל יום שישי מצלצלת אליי, קובי, מתי נכנסת שבת? רגע, לוקח את העיתון, בוא נירושלים, תל אביב, חיפה, באר שבע, נותן להם מחסות. אני מדליק נרות חנוכה, כל שנה איזה 40-50 פעם, בכל המסיבות של החבר'ה. אני קובע מזוזה בבית של כולם, כל החבר'ה ששוכרים דירה. אני עד בחתונה של כל הבנות בערוץ 10, יש אחת כבר 4 פעמים הייתי עד בחופה שלה. הם מתחילים מהמקום שאליו כל ירושלמי מתגעגע, וזה ימי הזוהר שבהם לא היה כלום. כך מהירושלמי את ההתרפקות הזאת, הוא נשאר בלי שום דבר באמת. הוא צריך את השום דבר להתגעגע אליו. הרי הסיפור הירושלמי הראשון שלי היה שאבא שלי, זכרונו לברכה, עד גיל 5 ישן בתוך ארגז תפוזים. אם אתה טועה במילה, מי יתקן אותך? בית כנסת, אתה עושה טעות. תמים עליך עם הספסל. גזינים. זהו בדיוק. זה א'. ב', נניח, שרתם מקודם את מונטיפיורי. נניח מישהו פה, יש לו היום יורצייט של חמותו, אז הוא רוצה לקבל סולו במונטיפיורי לזכר. הוא יעיז עוד פה על הבמה ולהגיד, תן לי סולו. בבית כנסת. ויש לו, הוא רוצה להיות חזן ומוסף. זה מטורף לגמרי. אבל זה כן, זה קשר לתפילה. בכלל, אני חושב שאין כללים בעניין הזה. כשזה מתחיל להתערבב, זה מתערבב. אני לפני כמה שנים, יצא לי להיות חזן באיזה בית כנסת. אני לא חזן באופן קבוע, אבל שילמו טוב. שילמו טוב, זהו. זה היה חזן. לא יהיו אומן לבן אדם. ונקרבתי לשם, ואני צריך להביא מנגינות. עכשיו, מנגינות בבית כנסת שלי, פחדתי אולי לא יכירו. ומנגינות שלהם לא בדיוק הכרתי, עשיתי איזה פשרה באמצע ונתתי שם ספיישל של שירים עבריים וישראלים על כל התפילה. בערבות הנגב וכל מאמינים. כל מאמינים, חופשי, באמת. והלכתי עם זה עוד ועוד, לקראת ויעטיו, שזה בשיא של מוסף, החלטתי שאני שובר את כל הכלים, והולך ממש ככה, אקסטרים. ויעטיו חולה עובדך, ויבחו שם כבודך. המלומד, המלומד בניסים, פטיש הימני, עמוד החזק, הרב... הג'אבחה השמאלית, כן. שער ישוב, שר שלום,
שעשוע, בבקשה. אומר הכתוב ברנזים, ברנזים. אנחנו כל הזמן, אנחנו בתחילת הדרך, וכל הזמן בודקים איך להכניס את זה לתוך זמנים. מסגרת זמן סגרת. כן, אנחנו פשוט בולשירים, אני עוד שיר, זמן הוא אויב, זמן הוא אויב. תשמע, תיתן את שיר הנעילה החילוני. חכו עוד רגע, חכו לנשימות, חכו מזה, המסע יורד עליי. לפעמים גם משמעותו בניגוד